אולי שמעתם ולא הקשבתם, אולי חלק מכם מנסים. המדיטציה באה ממקום של הקשבה. מדיטציה היא טכניקה. לא יותר מזה. היא כלי שמכיל משהו. יש מאות סוגים של מדיטציה. המקור של מדיטציה הוא בהינדואיזם. ואני מדבר על בערך 4,000 שנים אחורה. והגיע הבודהיזם ושאב את התרגיל הזה. ואחר כך הדתות החדשות, היהדות והאסלאם והנצרות. בכל הדתות האלה יש תהליכים שלא קוראים להם מדיטציה, אבל הם מדיטציה. ובעצם אנחנו מדברים על דבר מאוד פשוט, של בן אדם שיושב, עוצם את העיניים, לא זז בכלל, ואז קורה משהו. קודם כל, תבינו, ואם אתם רוצים, תחלקו עליי, שזה הקשר הבלתי אמצעי היחיד שיכול להיות לבן אדם אמצעי. בלי מתווכים. יש אנשים שאומרים לי הרבה, אני עושה מדיטציה שאני עובד בגין. אני עושה מדיטציה שאני, אני עושה מדיטציה שאני שוחח. אני עושה מדיטציה שאני רואה טלוויזיה. אז כל הדברים האלה אולי הם סוגים של כל מיני דברים, מדיטציה הם לא. ולמה שנרצה להיות בקשר עם עצמנו שהוא בלתי אמצעי ובלי מתווכים? האמת שאנחנו לא רוצים. האמת שאנחנו ממש ממש לא רוצים. אנחנו בני התרבות המערבית נעשה הכל, הכל, כדי לא להיות עם עצמם. כדי לא לדבר למישהו פנימי שאני הולך לדבר עליו היום, למישהו שהוא בדרך כלל נטוש ולא מטופח. אני מניח, אני לא מניח, אני בטוח שלכולכם יש פלאפון. אני אפילו חושב, אני לא יודע שיש אנשים שבמשך חצי שעה להם קשה לסגור את הטלפון, ויש אנשים שלא יודעים איך לסגור את הפלאפון שלו. לא יודעים איך לסגור. לא יסתכל עליי. שוש. אפשר לפתוח את החלון, הקטורת הזאת חונקת אותי. לא שומע. אפשר לפתוח טיפה חלון, כי הקטורת הזאת חונקת אותי.